תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. ברוכים הבאים לפודקאסט של החוג לארכיאולוגיה ותרבויות המזרח הקדום באוניברסיטת תל אביב, לפתוח דלת. מפגש אישי עם תלמידי מחקר בחוג במטרה להכיר אותם, לשמוע על המחקר שלהם ובעיקר לנסות להבין ביחד איתם למה. מה מביא אותם להשקיע דווקא בתחום שהם בחרו לחקור. ונמצאת איתנו היום דליה ואלר. שלום, דליה. שלום. בואי תציגי רגע את עצמך, מי את, מאיפה את באה. אז אני הגעתי לחוג בגיל מאוחר. דרכי התחילה בחו"ל, נולדתי בצרפת, ולמעשה עלינו לארץ כשהייתי בת 11. סליחה, בתי עשר. אבא שלי ישראלי... משהו במבטא עוד אפילו קיים קצת, נכון? נכון. דברת. אבא שלי ישראלי, שלמד רפואה בחו"ל, פגש את אמא שלי, ושם אני ושלושת האחיות שלי נולדנו. אני בצרפת, קצת באיטליה, היינו באיטליה, ואחר כך באנגליה. וזהו, ומהרגע שהגענו לארץ, בעצם גדלתי ברמת אביב, פה ממש בשכונה. ממש על ידי האוניברסיטה פה. כן. שירתתי בצבא, הייתי במודיעין, גם קרוב לבית. ו... ואז כשהחלטתי ללמוד, החלטתי ללמוד בירושלים. אבא שלי רופא, אז מן הסתם זה הלך לתחום הזה, והגעתי לרפואת שיניים. Mm -hmm. ובעצם ירושלים מבחינה מקצועית הפך... למקום האקדמי שלי, זאת אומרת, גם לימדתי שם את הלימודים של השש שנים הקליניות, ואחר כך התמחיתי שם ברפואת שיניים לילדים. אמנם גרתי בתל אביב, אבל עשיתי את הנסיעות כל יום. <laughs> <laughs> זהו, ועבדתי המון שנים כרופאת שיניים מומחית לילדים. איך זה... אני בתור אחד שפוחד פחד מוות מרופא שיניים. <laughs> <laughs> ספרי לי רגע, מה זה להיות רופאת שיניים לילדים? מה... קודם כל זה מקצוע מקסים. זה, זה מדהים. כי אה, נחשפים, אני אומרת, כל ילד שנכנס לקליניקה זה עולם ומלואו. לא. זה גם אה, <coughs> הוא עצמו והאופי שלו והטמפרמנט. <coughs> זה גם היחסים שלו עם ההורים שנכנסים איתו לקליניקה ובעצם מהווים אה, חלק מהטיפול. Um, זה הפחדים שהוא בא איתו, ויש הרי ילדים שבאים בלי פחדים, זה לא מחויב שבאים עם פחדים לרופא mm -hmm. שיניים, ובעצם חלק מהמקצוע הזה זה לגדל ילדים שאינם מפחדים מרופא שיניים. Mm -hmm. זו המטרה. אבל לרוב כבר מגיעים למומחה לרפואת שיניים לילדים אחרי שה... עברו איזה שהם חוויות, והם באים לאיזשהו ניסיון תיקון ולעבור איזשהו טיפול בצורה... את צריכה להיות אחת. יותר, מעבר לזה שאת חייבת להיות אנושית ועם גישה, ואת צריכה להיות גם יותר זריזה ויותר מהירה בעבוד ש... דבר? יש עניין ברפואת שיניים לילדים שדורש זריזות, כי לילד יש פחות סבלנות. זה גם דורש מין מולטיטאסקינג של גם עבודה, גם דיבור תוך כדי, אנחנו היינו מדברים המון, הייתי מדברת הרבה, וגם תוך כדי אינטראקציה עם ההורים או עם הסבתא, לפעמים יש את הסבתא, mm -hmm. את הדודה, באים צוות גדול יחד איתך. <laughs> אז, אז, אז... אז מה, הרבה שנים פשוט אה, לימדת ועבדת? גם ב... לימדתי בירושלים כאן, הנחיתי אה, אה, מתמחים שלומדים להיות אה, רופא שיניים לילדים. Uh, ועבדתי בקליניקה הפרטית. Mm -hmm. לא. ומתי בעצם uh, את מרגישה שמתחיל קצת uh, לרדת לך ה... תראה, גם כשאת מדברת על זה, את בהתלהבות. אה, כן. אז כן. Uh, מתי בעצם מתחיל, כאילו, את מרגישה שאולי די? מה שאני חושבת היה, זה כמובן לקראת גיל 50, יש <laughs> <laughs> שינויים uh, בחיים, ובעצם תכננתי טיול אחרי צבא שלא עשיתי, כי הלכתי ללמוד מיד אחרי הצבא, ותכננתי לי טיול לניו זילנד ואוסטרליה. Um, ואכן זה בוצע, זאת אומרת, נסענו אני ובעלי, לקחנו, התארגנו במרפאה, להביא רופא מחליף, הכל, והספקתי להיות חודשיים בניו זילנד, ואז התחילה קורונה, uh -huh. שהחזירה אותנו באמת במסע, עם הטיסה האחרונה שיצאה מניו זילנד, הגענו חזרה לארץ. ואז uh, חזרתי ככה לעבודה, כאילו עם הרבה אנרגיות מהטיול, אבל בעצם הרגשתי שצד גנבו לי וצד לקחו לי. Mm -hmm. אה, והיה גם, אם אתם זוכרים, בקורונה בהתחלה היה מאוד מאוד, אה, היו המון חששות והיינו mm -hmm. לבושים עם המון ציוד, ו, וכל היה כזה קצת אה, פחות. Mm -hmm. ואמרתי, וואי, אולי אני אתוורר קצת מכל העומס, הלחץ והזה, ואני אעשה, אני אלמד תוך כדי. ואז אמרתי, למה תוך כדי? בוא נעשה כמו שבתון, אנשים עושים שבתון. אני גם אקח לי שבתון, וזה מה שהוכרז במרפאה. אני יוצאת לשנה שבתון, אני מתחילה ללמוד ארכיאולוגיה. וכמובן שאחרי שנה שהייתי בשבתון, ממש נדלקתי על זה. <laughs> <laughs> והסטטוס, הלומדת הנצחית... משתלט לי על החיים. יש לי שתי שאלות, אני אתחיל משני כיוונים. כן. ראשית, אה, יש לך משפחה. כן. ת, תגידי רגע מי, אני אפרגן להם רגע מי ומה. אוקיי, okay, אז ליאור, שהוא בעלי, הוא רייטקיסט, אה, ושני הבנים שלי, נדב ואוהד, שהיום הם כבר אה, לא בבית, אה, נדב לא, דווקא סטודנט פה באוניברסיטה אה, למדעי המחשב. והוא גם חזר עכשיו לקבע לאור המצב, mm -hmm. אז הוא עושה גם וגם. והצעיר כרגע בחו"ל, וגולש. <laughs> אז עכשיו אני שאלתי את זה בשביל איך הם מגיבים לשינוי הזה, מה הם אומרים? הם היו בהלם. הם היו בהלם, מה? אה? כן. לא, ליאור לא. בבית, אני ובן זוגי היינו מאוד... זה היה תהליך ארוך, שדרש תכנון. זה כן. תכנון נפשי, כלכלי, כן. זה, זה, זה משהו שעבדתי עליו. אני, בתיאור הקודם שלי זה היה בקצרה, זה משהו שלקח הרבה זמן לתכנן, ולהגיע לאיזשהו שקט פנימי שמאפשר לעשות את השינוי הזה. כן. בסדר? לא? הילדים היו בהלם. ברור. <laughs> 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 הם הכירו אותי רק בתערופת שיניים לילדים, שעובדת קשה מאוד, ומשקיעה המון, ובאמת, הם ראו אותי עוברת את... את, את ההתמחות, כאילו, שזה הכי קשה בעולם אז הם זוכרים את זה, זה לא משהו ש... אז זה מאוד מוזר היה בעיניים שאני כן. מגיעה פה שעבר. לגילמן. עכשיו, השאלה השנייה שלי זה, אם את מנסה לחזור חזרה לילדה שעלתה לארץ בגיל צעיר, והייתה פה בתיכון, ומתי mm -hmm. היה לך אי פעם מחשבות על ארכיאולוגיה? אז האמת שזה היה עוד לפני כן, ממש, ממש בגיל, אני ממש זוכרת את השיחה הזאת שעשיתי עם ההורים שלי בגיל ממש ממש צעיר, לפני גיל עשר, כי זה היה בחו"ל, ואני זוכרת שאמרתי, שואו, איך אני רוצה להיות ארכיאולוגית. Mm -hmm. ואני זוכרת ממש שההורים שלי צחקו, בחן, כן? לא צחקו בעצם, ואמרו, וואו, זה באמת מקסים, אבל זה לא ממש מקצוע. וטוב, לא הבנתי את זה עד למה הם התכוונו, אבל כמובן שאחר כך החיים הובילו אותי ל... יש איזו נטייה ללכת הרבה פעמים, לא תמיד, למה שההורים אה, עושים, אז mm -hmm. זה קרה לי. אה, לא התעסקתי עם ארכיאולוגיה כל השנים, אני רק מבקרת נלהבת של מוזיאונים ועתיקות, תמיד אני... זה האגף שאני אוהבת, אבל זה לא שיש לי ידע מוקדם, אה, לא, מעבר לתיירות. אה, איך אומרים, רגילה של... לא התעסקתי. אז מה בכל זאת גורם לרופאת שיניים, שגם אם היא החליטה לקחת שבתון וללכת ללמוד, לא ללכת ללמוד אומנות, או ללכת ללמוד משהו אחר? למה ארכיאולוגיה? ממש היה לי ברור שזה ארכיאולוגיה. אני חושבת שאיכשהו הפנטזיה הייתה, שיש פה אלמנט גם של קריאה וכתיבה ולמידה, וגם... החוץ, החפירה, הממצא. כן. כאילו, אה, זה, זה היה לי ברור, יואו, יום אחד אולי אני אעשה ככה, <gasps> ויצא לי הדבר הזה. <laughs> אני חייב להגיד לך שאנחנו נפגשנו לראשונה בחפירות של הזיקה, ש... נכון, שבאת כסטודנטית, נכון. והחום, והחודש שלם של לחפור, ו... ואני התפעלתי עם שני דברים. א', מהידיים, כלומר, זה, זה רואים שיש לך... כן. חוכמת ידיים, ודבר שני, שכאילו החום והעייפות לא השפיעו עלייך בכלל. לא, לא, לא להגזיר. לא, לפחות. כן, לא, אבל החפירה הזאת הייתה חוויה מטורפת, באמת, אבל היה קשה, אנחנו לא יכולים להחליק את זה בקלות. זה קשה, ברור. זה דרש, טוב, יש עניין של גיל, ויש עניין באמת שזו חפירה לא פשוטה, זה דרש כוחות, זאת אומרת, צריך להרים הרבה. כן. והאמת שגם, זאת אומרת, זה חלק מהעניין. יש את החלק הבאמת מאוד מרגש, גם מעבודת צוות, הכל. הגילויים, הממצאים, זה, זה באמת זה נורא שער. היה ממש ממש כיף. עכשיו, כשדיברנו על זה בחפירה, ואת יודעת, את חיפשת אולי נושא שתוכלי לכתוב עליו ולחקור, הדבר האחרון שעלה לי בראש, זה שתגיעי בסוף לפרה-היסטוריה. כן. מה הדליק אותך בפרה-היסטוריה? למה דווקא פתאום מצאת עצמך שם? אני חייבת להגיד שכאילו בשנה הראשונה שעושים את הקורסים של המבוא, זה היה ברור. זאת אומרת, זה, זה היה הנושא שהכל עניין אותי. זאת אומרת, באמת הכל עניין אותי, והשתדלתי, לא בחרתי שום דבר על פני משהו אחר, כן. אבל בקורס לפרי-היסטוריה שישבתי, אז הבנתי מה מעניין אותי בערך זה המורה, זה הנושא? זאת אומרת, זה רן ברקאי שהוא מדליק. קודם כל, שכו, שהוא, אז, מדליק, אז קודם כל יכול להיות שאם הייתי במקום אחר, זה לא היה כן. uh, משתלשל בצורה כזאת, כי אין ספק שרן uh, ברקאי בתור uh, מרצה לפרהיסטוריה, בפעם הראשונה שנתקלים בנושא הזה, זה מדהים. כן. Uh, גם צורת ההגשה והידע, הכל. אז... Uh, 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 והשאלות שנשאלות שם, זה פשוט שאלות שהן כן. מעוררות... Uh, לא יודע, אולי בגילי, אני לא יודעת. יש איזה לא, דרומן, אבל... את חושבת ש... ש... שזה פחות קשור אולי ליהדות וליהודים ול... ול... זה משהו שהולך נורא עמוק, הוא נורא פתוח, הוא נורא אמורפי, הוא כן. נורא... אה... זה משהו שאולי באמת זה מה שמדליק. אני חושבת שכן. אז על... עכשיו בוא תספרי לנו רגע מה, מה בעצם המחקר שלך, מה, את עוש... מה, מה בעצם המחקר שלך עושה. אוקיי, אז אני בעצם, <coughs> בעקבות... <coughs> איזשהו אה, אה, ממצא אה, מאוד ידוע בארכיאולוגיה הישראלית, אה, שבו אה, במערה, אה, שקוראים לה מערת אה, חילזון, כן. אה, בגליל, אה, מצאו קבר של שמנית, מה שהוגדר כשמנית, ובעצם אה, יש שם הרבה ממצאים מרתקים, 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 אבל בין היתר יש שם, היא בעצם... נקברה יחד עם, ולמעשה כוסתה בהמון המון צבים, שריונות צב, מדברים על מעל 90 צבים. וכשהתעסקתי עם זה במקרה, באיזשהו סמינר, אז באמת, אמרתי, וואי, מה, מה זה הצבים האלה? כאילו, מה הקטע של הצבים? ואני ו... אמשיך ואומר שזה ממש אנקדוטה קטנה, אבל היינו בסיור נוסף של החוג. שבו טיילנו במערות, והגענו למערת מנות, ושם יש ממצאים מהפללולית העליון, אבל מי שעשה לנו את הסיור, שהוא חופר במערה, סיפר לנו והראה לנו שבקצה המערה, בקצה למטה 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 למטה, יש אבן שחרטו עליה, זה נראה שחרטו, הם בדקו את זה, וזה נראה שחרות, וזה ממש נראה כמו צו. עוד so, לא פרסמו את זה, בגלל ש... זה קצת בעייתי, והאבן קצת זזה, וזה לא ברור, ו... אבל אין מה לעשות, זה נמצא בקצה המאה, הממש, כאילו מנסה להיכנס חזרה לקיר. היינו שם אה, עם רן ברקאי, ו... וכשיצאנו אמרתי לו, שואו, תראה, מה, הצבים האלה רודפים אותי, יש בכל מקום צבים, מה זה הצבים האלה? ואז אה, הוא אמר לי, יאללה, תכתבי על זה משהו. וככה זה התחיל להתגלגל, כתבתי על זה קצת בסמינר, ו... ובעצם מה שאני רוצה לחפש, שזה, זה מה אולי משמעות הצבים האלה בחברה הזאת, הנטופית, שזו החברה שלה, שקברה את אותה שמנית, ואיך נדע? אנחנו לא נדע אף פעם מה הנטופים לא חשבו, אותי. הם לא כתבו. אבל אני אנסה לחפש מה, מה התרבות האנושית חושבת על זה. עכשיו, זה גם בעייתי, כי <תרבות> כל תרבות ותרבות יש לה את המחשבות שלה, אבל אולי אפשר למצוא איזשהו אלמנט אוניברסלי. בטוח הצ... הצבים מופיעים בהמון חברות, אם זה באתנוגרפיה, אם זה בארכיאולוגיה, אם זה ב... בספרות, בסיפורי בריאה, בסיפורים מיתיים. יש צבים. והרבה פעמים יש נקודות נושקות. אז אני הולכת לחפש את זה קצת. מה התחושות שלך? לאן ככה נראה לך שזה הולך להוביל? תחושות. קודם כל, דברים obvious. לצו יש צורה מיוחדת. יש לו מראה, מקומט כזה זקן חכם. יש את הצו הזה שהוא סוחב על הגב. תחשבו, גם תחשבו על החברה הנטופית, שזה לפני שיש לה בית, מתחיל להיות קצת בתים. וגם יש את החיה הזאת שסוחבת את הבית על הגב. זה מאוד מעניין. נורא מוגנית ונורא... כן, וגם הולכת, אבל הולכת, יש לה בית. מדליק. <אז> כן. אז בחברות שונות, למשל בהודו, יש במיתולוגיה את הנושא הזה שהצו נושא עליו את העולם, יש סיפור מיטי על זה. כן. אצל החברה האמריקאית הילידית, שקוראים האינדיאנים, לצבים יש מקום מאוד מאוד נרחב. שוב, גם <icorn manuscript> שם יש אלמנטים בחלק מהחברות שלהם, שהעולם, ירדו מהשמיים, שזה השמיים, הארץ והתת ירדו ובעצם אדמה, שמו אדמה, על הצו, וזה אמריקה, זה מה שהם קוראים טרטל איילנד. כן, מדליק. אחר כך צבים משמשים לכלי נגינה בטקסים. צבים משמשים אולי באלה טקסים שמאנים, בטקסים של שינוי מצבי תודעה. אני הולכת לחפש את זה. מוצאים את זה אפילו בארכיאולוגיה, אפילו במזולית. מוצאים קבר של מה שהוגדר כשמן לפי הממצאים, שוב, זאת הנחה. גם שם יש צבים, במזולית האירופאי. אז יש משהו. <אז אז> חשמי, הדבר בעיניי שמדליק זה קודם כל שזה את, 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 את נדלקות לך עיניים, כשאת כן. מדברת על זה. <laughs> ובסוף אולי את יודעת כולנו שאנחנו צריכים למצוא את הנושא הנכון שלנו, את התקופה הנכונה שלנו, כן. זה את, את הרגע הזה שנדלקות העיניים. וזה כן. כיף לראות את זה, וזה... אני נורא מסוקרן לאיפה זה יוביל את זה, ואני חושב שאם אני רגע סוגר עם הכותרת שאת נתת, מה חיפשו הצב, הצבים בקבר של השמנית, ומה הופעת שיניים חיפשה שם, <laughs> אני חושב שזה מלהיב ומדליק, ואני נורא רוצה להודות לך שהצטרפת לפוסטקאסט הזה. זה כיף. אני נורא מחכה לראות לאן תובילי את המחקר שלך ומה יהיו המסקנות, ותודה רבה. תודה רבה.